אוקיי, אז מה קורה חברים? היום אני מראיין חבר שלי ויוטיובר דיגן. אוקיי, אז שוב, דיגן, כמה סאבים יש לך? נראה לי נכון לעכשיו 726 או 727. אוקיי, האם אתה ודינו אתם אלה שבאמת פתחתם את הקוד IL11, שזה הקוד הכי טוב בארץ? כן. אוקיי, נכון לעכשיו, מה הכי חדש באוטפיט שלך? הכפפות. מאיזה אזור אתה הכי אוהב בגוריל הטאג? פורסט נראה לי. אתה אוהב קיץ או חורף? חורף, כי אתם מבינים, בקיץ הכל חם ואני מזיע שאני משחק, ובחורף אני יכול לשחק. בחורף לפעמים מבטלים בסבר בגלל הקשב. אוקיי, רגע, יש פה... אל תשפטו אותי. תירשמו לערוץ! ותשימו לייק! ויאללה. תירשמו לערוץ! זו. ויאללה, ביי! המשך למשחק.